עונה 3, פרק נוסף, נדבר על שתי סדרות טלוויזיה, שתיהן קומדיות, שתיהן רומנטיות, שתיהן לא אמריקאיות, לא באופי שלהם, לא בהתקדמות שלהם, וכמובן לא בגיאוגרפיה שלהם. אנחנו נדבר עליהם אחת לעומת השנייה, למרות שבסופו של דבר אתם תשמעו אותי, ואת אשתי היקרה, ממליצים לראות את שתיהן. אז ככה, סדרה אחת היא בריטית, השנייה סדרה אוסטרלית. הסדרה הבריטית מדברת על זוג שרוצה או נאלץ או בוחר לאמץ ילד או ילדה. מה עובר עליהם, איך הסביבה עובדת עם זה, מה המצבים, מי האנשים שנמצאים לידם. לעומת זאת, הסדרה האוסטרלית היא זוג רווקים שנפגש ב... מצב מעט שונה, רואים את זה תוך כמה דקות, ואחרי חשיפת פתמה, הסיפור נהפך ונהיה יותר כאוטי, סלש רומנטי, סלש מרגיע, סלש איתולי. אז בוא נחזור לטריינג, הסדרה הבריטית. הזוג הזה מחליט שהוא מאמץ, והוא עובר סדרת רעיונות, כי יש להם כמה קשיים, ממצב כלכלי, לבין מצב משפחתי, לבין העדפות כאלה ואחרות, היכולת שלהם להביע את עצמם, לעבור מבחנים וכו'. אז הזוג הזה עובר מסע ארוך מאוד של 4 עונות. הסיפור דרך כלל מגיע לסוף מושלם. 4 עונות של איך רוצים לאמץ ילדים, ואז איך מאמצים ילדים, ואז התמודדות עם הסבתא שמגיעה משום מקום, המשפחה, החברים, התהליך, הקומיוניטי שעובד, ובסך הכל הם בודקים איך הם צריכים להתמודד עם זה. עכשיו, אם זה משמע מלא דרמטי מדי, אז זה לא. שני השחקנים הם קומיקאים, חוש נפלא מאוד לשלוף את הבדיחות בזמן הנכון, התסריט מאוד מחמם לב ומשעשע, לא קורע ועצוב. תמיד עושה חשק לראות מיד את הפרק הבא. באמת אנחנו כל עונה כזאת ראינו ב... ישיבה אחת או מקסימום שתיים, קצת קשה להיפרד מהם. האמת היא שאנחנו מאוד רצינו להיות חברים שלהם, הם זוג מאוד מאוד נחמד. אז קומדיה משעשעת, שוב, קורית בבריטניה, אז רואים שם דברים שפחות רואים אצלנו כאן בארצות הברית או בישראל. אחד הדמויות ששווה לעקוב אחריהם, אם אתה שהוא נראה את הסדרה הזאת פעם נוספת, זה החם, לא, הגיס, הבעל של אחות של הזוג, לא יודע איך קוראים להם, הוא טיפוס מאוד מוחצן, מאוד מוצלח כלכלית ומבחינת העמדה שלו, אבל מאוד מוחצן, מאוד בעייתי, קשה לו לפעמים בחברה, פחות מבינים אותו, ומעניין לראות איך הטיפוס מתחיל, או איך אנחנו מבינים אותו בעונה הראשונה, כל הדרך עד עונה רביעית, ששם הוא תופס דמות יותר עיקרית ויותר חלק מהסיפור. אז בקיצור, טריינג, בריטי, מחמם לב, מצחיק, מאוד נחמד, 4 עונות, היה, התרגשנו ונגמר. נקפוץ לאוסטרליה, הסדרה, כמו שאמרתי, היא Calling From Account. מי שבחר את השם של הסדרה הוא מבחינתי לא פחות מגאון. אתם תבינו למה קוראים לסרט, לסדרה בשם הזה, בפרק 5 או 6 פחות או יותר של העונה הראשונה, וזהו. זה בדיוק ההפך מלקרוא לסדרה Friends על חברים Friends, או לקרוא לסדרה על סיינפלד סיינפלד, או Trying כי הם מנסים לאמץ. Calling From Account זה משהו אחר לגמרי. מאוד מאוד הערכתי את זה. אז הזוג הזה מתחיל להיות ביחד בתור חברים, אומנה לכלב, אילוצים כלכליים כאלו או אחרים. ולאט לאט זה נפך להיות משהו אחר. המשהו אחר הזה כולל אותה מבינה שהוא מבוגר יותר, מה היתרונות ומה החסרונות. זה חלק מהסיפור, אני לא מביע פה עמדה. מפה לשם גם הוא צריך להבין שמה שהוא היה, מה שהוא עשה עד לפני 10-15 שנה, שונה מאוד מאותם חברים שלה שהם בני 30-29 היום. הפער הזה מרתק. מרתק לראות איך הוא מגיע עם ראש פתוח למון המון דברים, אבל רק בגלל הגיל שלו, או כי אומרת המילה לא נכונה, דברים מסתפחים ונראה, אני לא מקרין פה משום דבר שקורה אצלי, זה באמת חלק מהסיפור. מאוד, מאוד מעניין לראות אותם מחליטים מה הם עושים הלאה, בודקים את האהבה שלהם, בודקים את
היכולות שלהם, סולחים אחד לשני. יש שם מעט מאוד סלאפסטיק, זה קורה פעם אחת או פעמיים, אבל זה בעיקר דיאלוגים מאוד שנונים, וואן ליינר, אם זה הוא והפאב, שהפאב הוא בבעלותו, אם זה היא, בעבודה עם, עם אנשים או, עם אנשים חולים, היא רופאה, עם חולים או, או חלק מהצוות, ואם זה, היא אומרת לאמא שלה שמדברת על מכשיר קטן כאילו זה סירי, ואומרת לה, אמא זה oil humidifier. אז הבנתם. מאוד משעשע. זו העונה השנייה, הם עובדים כנראה על העונה השלישית, אבל זה לא, זה לא סגור. בואו נסכם. Trying, סדרה בריטית, כליל, חמוד, מוסר הסקל, רוצים לחבק אותם מרוב כמה שהם נחמדים ביחד, והסדרה Calling from Account, זוג שנבנה לאט לאט, עדיין עודים אחד את השני, ואם תראו, אז דברו איתי, יש איזושהי הפתעה שלמדתי כשקראתי בחוץ על הסדרה הזאת, אתם יכולים לקרוא את זה בעצמכם, אני לא רוצה כדי שזה לא יפריע לכם ליהנות מהסדרה הזאת בעצמכם. אז אם אתם רואים, תשאלו אותי מה הסוד של הסדרה הזאת ואני אגלה לכם את זה באחד על אחד. אז יאללה, אם אתם רואים את הסרט הזה, סימן שה-one take הזה שלי, של הפודקאסט, הצליח, לפחות יחסית, לפחות בעיניי, ולכן אני מעלה אותו הלאה. אז יאללה, אין מוסיקה, כי בכל זאת יש לי חיים, אבל אני מקווה שנהנתם, אז דברו איתי.